חשבתם פעם על זה שכל מה שאנחנו רואות מבחוץ זה בעצם השתקפות של מה שקורה לנו בפנים? כשיש בתוכנו שקט, העולם מסביב נרגע ורגוע וזורם. כשיש בתוכנו אהבה היא נראית סביבנו ומורגשת. וכשאנחנו בלחץ או פחד, גם המציאות מגיבה בהתאם. אז רגע לפני שאנחנו שופטות או בוחנות מה שקורה בחוץ, בואו ננשום לרגע, נקשיב ללב ונשאל מה בתוכי מבקש איזון, אהבה או ריפוי. כי ברגע שנרפא מבפנים, גם הבחוץ יגיב בהתאם. מזמינה אתכם רגע להתבונן לתוך עצמכם. איך עובר עליכם היום? איך אתם מגיבים לדברים? ומה אתם יכולים לשנות כדי לשפר? נשמע מעניין? פרטים נוספים כאן בפוסט ותמשיכו לעקוב.